ביראת כבוד על ההתנהגות שלכם, על זה שלא עזבתם את הכפר, על זה שאתם מפנים את קרוביכם אליכם הביתה, על זה שלא ביקשתם מים ולא אוכל, על זה שאתם משלמים מהכיסים שלכם, על זה שאתם פונים לכל הקהילה שתבוא אליכם. אבל אני מבקש גם להודות לכם על זה שאתם תשמרו להוראות ולא להגיע למקום השריפה, כי אנחנו עוד לא סיימנו את העבודה שם. ישנו חדר מצב במועצה שהוא מתפקד מכוחות המועצה, מחברי המועצה המקומית, מהעובדים של המועצה המקומית, מהמתנדבים הרבים. ואני בהזדמנות הזו, אני רוצה להודות למתנדבים הרבים, ואני רוצה להודות לכל מי שפנה אלינו, העיריות, אנשים, אישי ציבור, סתם אזרחים, סתם אנשים שהם הרימו טלפונים, שרוצים להגיע ולעזור, ורוצים לתת, ורוצים לתמוך. אני חושב שאת ההדדיות או את העזרה ההדדית הזו, אני מחבק אותה, ואני מודה לכל האנשים האלה שאם הם הרימו טלפון או הגיעו לפה על מנת לבוא ולהזדהות עם הקהילה שלנו ועם היישוב שלנו. אנו סומכים על משטרת ישראל, ואנו בעצם מבקשים, ואנחנו סומכים על משטרת ישראל שתדע להגיע לחקר האמת. ואני אומר לכם שהיא תגיע לחקר האמת. ואני מבין שיש שאלות ותהיות על האחריות למחדל. יש לנו הרבה מה לומר. יש לי הרבה מה לומר. אבל נסתפק בכך, אנו דוחים על הסף את הקלות שבה מאשימים אותנו כמקור הדליקה. ואני תובע, אני פונה לכל הגורמים האחראים, ואני תובע להקים ועדת חקירה ממלכתית לחקירת האירוע, גם במישור המיידי, גם בהזנחה של השנים שעברו. ועם כל זאת, אחרי שנכבה או תכבה האש, ואחרי שהשריפה הזאת תיגמר, נפעל למציאת הגורם ללא מורא ולא שום וללא משוא פנים. אנחנו, אין לנו מה להסתיר. אני חושב לקהילה הזו, למועצה, לתושבים, אין לה מה להסתיר. אנחנו דורשים את הקהילה. שמעתי היום באחד הערוצים שאנשים אכלו במזבלים, השאירו אחר כך, אכלו במזבלים, לא מצאו מכון הכרמל אלא אכלו במזבלים. אני פונה לאזרחים שלי שוב ואני אומר להם, ההתקהלות הרבה בעייתית, ואני אומר להם כי המדד של הזיהום האווירי באזור הוא גדול. לאחר שסכנת החיים תחלוף, אני אפנה לראשי הרשויות, אני אפנה לידידי כרמל נסדין, אני אפנה לראש המועצה האזורית חוף הכרמל, אני אפנה לטירת הכרמל, אני אפנה לפרדיס, ואני אפנה לראש עיריית חיפה, על מנת שאנחנו נקים מה שנקרא איגוד לשמירת הפארק ובניית הפארק מחדש. אנחנו עוד נחזיר את הירוק לפארק הזה, זה אנחנו. ואני עכשיו מכריז שאנחנו מכניסים שעת חינוך בכל בתי הספר לתלמידים שלנו, על מנת לתת להם תרבות, להכניס את זה בחינוך, לבנות את התרבות. כי מי שרוצה להחזיק 100,000 דונם של פארק ומיליוני עצים, הוא צריך גם כן להוביל מהלך חינוכי תרבותי בתוך הקהילה. אני מקווה שגם הרשויות המקומיות האחרות ילכו בתהליך הזה, יבנו את התהליך הזה, וכך אנחנו נבנה את התהליך בצורה חינוכית תרבותית. אני רוצה להודות למכבי האש וכל כוחות ההצלה, ואני רוצה שהם פשוט מקריבים את נפשם ועושים את הלא יאומן. אני
עוד פעם, תודה לכל המתנדבים ולכל המבקרים, ותודה רבה גם למדינות שפשוט מאוד הושיטו לנו סיוע מחוץ לארץ, ותודה לכם. אני רוצה בשם צה"ל להצטרף לתנחומי המשפחות, לנחם את המשפחות השכולות שאיבדו את יקיריהם, ולאחל החלמה מהירה לפצועים ששוכבים כרגע בבתי החולים. אני בהזדמנות זו בשם צה"ל מחזק את ידי ראשי הרשויות וראש עיריית כפר על העבודה הקשה במאמץ כביר על מנת לסייע בעיקר לעצמם, לתושבים, על מנת למנוע נפגעים, ובכך הם למעשה באופן ישיר ועקיף מסייעים לכוחות הביטחון, משטרת ישראל, כיבוי והצלה, מגן דוד וצה"ל. חשוב לתת תמונת מצב בקצרצרה על האירוע. האירוע כרגע ממשיך להיות מטופל על ידי כל הכוחות, בעיקר כוחות הכיבוי, כמאמץ כיבוי מרכזי מהקרקע, ומאמץ כיבוי על ידי כוחות האוויר, הן מהארץ והן כוחות מחו"ל. נעשים מאמצים כבירים על מנת לעצור את האש, לדכא אותה ואף לכבות אותה, על מנת למנוע סכנה כלשהי לתושבים בעיקר, ובשלב שני להציל מה שניתן להציל ממה שנשאר. אנחנו ברשויות, פיקוד העורף, שמנו יחדות קישור לרשות, כולל בעוספיה, על מנת לעזור לראש הרשות ואנשיו להעביר את הדרישות המיוחדות שלהם לצה"ל, למשטרת ישראל ולגורמי החירום בסיוע לאוכלוסייה בעוספיה. זה נכון גם לטירת הכרמל, לחיפה ולחוף הכרמל. גייסנו חיילי מילואים, כ-200 כבאים, והם פרוסים בשטח שמסיימים לכוחות הכיבוי הארציים, על מנת להגביר את מאמץ הכיבוי ולעזור בעניין הזה. אנחנו נמשיך לעקוב מקרוב אחר זיהום האוויר גם בעוספיה, כמו שעושים את זה בעתלית ובכל מקום אחר, והחיות לתושבים יינתנו בהתאם. אני רוצה לחזק, ברשותכם, את סוגיית ההנחיות לציבור שניתנות על ידי משטרת ישראל וראש הרשות. חשוב להישמע עליהן. ראינו את זה גם במבצעים, ורואים את זה גם באירועי אסון. להישמע לרשויות המוסמכות על מנת לחסוך חיים. הדבר הזה חוסך חיים, אני אומר לכם מניסיון. הציבור שלא יגיע למקומות, וראיתי חלק מהציבור שמגיע ומתקהל, וזה פשוט מפריע לעבודה המשטרתית ולכוחות מסתובב בשטח. אנחנו, כפי שהנחה הרמטכ"ל, ואלוף הפיקוד נסייע בכל אשר נידרש, גם מבחינה לוגיסטית ליישוב, כמו שמסייעים ליישובים אחרים, על מנת לאפשר רציפות תפקודית של המועצה עצמה, של הרשות המקומית, וכמובן של המוסדות החיוניים ביישוב. בהמשך למה שאמרת ראש הרשות, אם תרצה מדריכים שיבואו בצורה מקצועית, בשעת חינוך שאתה מדבר עליה, להרצות לתלמידים, אנחנו נעזור, נשמח לתמוך בעניין הזה. ולקדם גם סוגיות אלה. ברגעים אלה אנחנו מתגברים את כוחות הציוד המכני ההנדסי על מנת לעשות שבילי אש גם מסביב לדליה, גם מסביב לעוספיה. תגבור נוסף לכבאיות, שמנו פה פלוגה שתסייע בכל מה שנדרש בסיוע אזרחי על מנת לנסות ולקדם נושאים שראש הרשות מצביע עליהם. לא נותר לי אלא באמת לחזק את ידיכם, לחזק אתכם ולבקש באמת להישמע להנחיות ולהמשיך לשמור על שיתוף פעולה.